כן, אליי, אינון, אליי, אליי. תודה רבה, אינון, ערב טוב לכם שם באולפני ערוץ 20 בירושלים, בירתנו. אנחנו כאן בתל אביב, אולפן פתוח, תוכנית ראשונה לשבוע החדש. פתיח קצר, מיד, אש, אש באולפן הפתוח, מיד. חזרנו חברים, אנחנו כאן בתל אביב, עורך דין יורם שפטל, ערב טוב. ערב מצוין, ערב שכנראה התרחקנו מהבחירות. נו נו אומרים. ואני בסך הכל שמח, גם משום שלא מתאים למדינה כרגע בחירות, גם משום שאני חושש מאוד שהבחירות האלה יכלו להוביל אותנו לקטסטרופה. וכל המוסיף גורע. טוב, כמה אנחנו נעסוק יותר בנושא הזה? כן, רק משפט כזה, משפט פתיחה. משפט, כן, משפט פתיחה. אלי ציפורי, ערב טוב גם לך. אז טוב, שמענו גם את הנאומים האלה. אנחנו גם בפייסבוק, חברים, אתם יכולים לשלוח תגובות ושאלות. ספר הפנים. וכל מה שאתם רוצים. שם באולפן תתקנו, כי התוכנית שלנו זה אולפן הפתוח ולא ריקלין. תתקנו את זה בפייסבוק. אבל זה חלק מהעניינים. אנחנו נעסוק במגוון נושאים, יש ליאת בן ארי והכל, השאלות הרגילות שאנשים שואלים מה מתפתח, מה מתקדם, העלית גם כמה פוסטים מעניינים ביום האחרון, אבל לפני הכל, לפני הכל, בואו נדבר, הזכרת את הנושא של ראש הממשלה בנימין נתניהו, היום עשה תרגיל מארץ התרגילים, תרגיל שיווקי, תרגיל מנהיגותי, תרגיל בחירות גם, כי זה בסופו של דבר גם מגיע לשם מתישהו, תרגיל ענק, פתח ראש הממשלה, כולם ציפו לשמוע משהו עם בחירות, או אשמה כלפי כחול לבן שהם מובילים לשם. ואז דקה 90, דקה 100 לראות מה קורה. ואז ראש הממשלה מתחיל עם מה שנקרא נאום בחירות. איחוד האמירויות, כלכלה, כסף, פה, שם, קורונה, כל מה שאתם רוצים בפנים, דברים טובים. דברים טובים, דברים טובים. הערוצים נאלצים להקשיב עד הסוף, כי הם מחכים לפואנטה. וכשמגיע רגע הפואנטה, כולם כבר... נראה לי הכינו כותרות של בחירות, אומר, הסכמתי לקבל את הצעת האוזר. אז קודם כל פרשנות ראשונה על מה שקרה הערב. כן, ובכן, כפי שאנחנו יודעים, לא פעם ולא פעמיים, נתניהו נקטע על ידי הספסוף המחבל או תקשורתי של האולפנים, כדי שדבריו לא יובאו לציבור, אלא רק דרך המסננים של הפרשנים למיניהם, האברמוביצ'ים וכולי. ולכן נתניהו שיחק אותה בצורה כזאת שיהיה ברור שהוא הולך להכריז על בחירות. כי לכאורה זה היה נאום בחירות באמת. כל הטוב של הממשלה בראשותו, פירוט ההישגים אחד, התקפה על כחול לבן מידך, ואז הייתה צריכה להיות ההכרזה על בחירות. אבל זה היה הפוך. לחלוטין הפוך. אם נתניהו היה מתחיל כמצופה לפזר את המתח, ולומר, אני החלטתי לקבל את ההצעה של האוזר וכו' וכו', היו קוטעים אותו אחרי 3-4 דקות, אם לא קודם לכן. אגב, נקודה נוספת לציון, הוא סנט באספסוף האולפנים המחבל או תקשורתי, כשהוא סיים את דבריו, מה הוא אמר? ערוץ 20, איפה ערוץ 20? שאלה לערוץ 20, כאשר זה משודר בכל הרשתות, בכל הערוצים, וזוהי סתירת לחי מצלצלת, ש-11, 12 ו-13 הרוויחו אותה ביושר. כן, זה צריך להיות כל הזמן ככה, זה ערוץ שמדבר לרוב העם, צריך לשים את הדברים על שולחן. אלי, יחסות שלך למה שראינו. אני פתחתי, כלומר, הטלפון שלי הוצף בכל מיני פושים, שפיצוץ במגעים עם כחול לבן, פרשנויות, לקראת אולטימטום של נתניהו, אנחנו הולכים לבחירות, ואז מגיע נתניהו, עושה להם פשוט בית ספר למלכודת של לערוצי הטלוויזיה, מדבר על הפוטנציאל האדיר, הכלכלי האדיר, ואני אומר לכם, זה שוב, זה פוטנציאל, הוא צודק, פוטנציאל אדיר, כן. של עשרות מיליארדי דולרים של השקעות פה ושל סחר,
בין שתי המדינות, כולל האפשרות שזה יוזיל מחירים פה, כי אני אומר שוב, יש אזור סחר חופשי, קוראים לו ג'בל אלי בדובאי, הוא אחד הגדולים בעולם, יש שם 7,000 חברות בינלאומיות שאפשר לייבא מהם תוצרת זולה יותר, תוצרת זולה יותר. על זה לא מדברים. נכון, נכון. אנחנו נוסעים להתייחס. אפשר לייצר שם ולייבא מהם. אבל מה שעשה נתניהו, הוא פשוט הכניס את כחול לבן לפינה ואת התקשורת לפינה, וכל פעם הוא עושה את זה בצורה מופלאה. ואז נפל שפיץ. כן, מנצל את ההזדמנות כדי, כמו שאומר, לסנות בתקשורת שמנסה כאילו להראה. אגב, זה אחד הסיבות שהם כל כך לא סובלים אותו. נכון. לפחות פעם בשבוע, כבר השנה ה-12, הוא כל פעם מוכיח כמה הם טיפשים, כסילים, לא מבינים בכלל את המהלכים שלו, ושוב ושוב הם צופים א', והוא בא וטורף את כל הקלפים, ומראה שבכלל מה שקורה בפועל זה ב'. כן. וזה 12 שנה כמעט כל שבוע, משהו חדש קורה, והוא יוצר תרחיש כזה שמוציא אותם אבילים וכסילים. אז לפני השאלה של יריב, הערכות שלנו מתי אם כן יהיו בחירות, לפני השאלה הזאת אני אומר לכם את מה שאני לקחתי מהדברים האלה של ראש הממשלה בנימין נתניהו. הרי ראש הממשלה אצלו כל אות מחושבת, כל אות מחושבת, הוא לא צריך נייר בשביל לקרוא, וגם אם הוא קורא או לא קורא, כל אות אצלו מחושבת. וראש הממשלה אמר, החלטתי לאמץ ולקבל את ההצעה של האוזר. והוא הזכיר שוב, הוא אמר משפט אחר כך, מי שלא, כולם חיכו לעניין הבחירות, אני דווקא הקשבתי למילים האלה, הוא אמר גם, ההצעה הזאת נכונה וחשובה, במילים אחרות חיבק את האוזר. משמע, לקרב אותו גם לאפשרות של 61, ברגע האמת, נתניהו ככה, יושב על כל חפיסת הקלפים, לא רק על איזה ג'וקר זמני כרגע, יש שם כמה אסים בחפיסה, והוא חושב על הכל, ולדעתי זה מהלך שאומר לו, הנה אתה רואה, אני מקבל את ההצעה שלך, אני מכריז עליה. זה בסדר גמור. לפני כל העם. גם אם זאת המטרה, זה גם בסדר גמור. אבל צר לי, אמרתי את זה לחיוב כמובן. אבל צר לי לצנן את ההתלהבות שלך. כמו שהאוזר והנדל פוצצו את החלום של היזבקיסטים להקים יודנרט תחת הפיקוד של יזבק, כך אני אומר לך שהשניים האלה לא ילכו בכנסת הזאת לממשלת מיעוט, עם, סליחה, לממשלת צרה. לממשלה כן. צרה, צרה עם נתניהו. זה לא יקום. לא תעבור את אחוז החסימה. זה נכון. תחברו עם מישהו. אגב, אין לי צל של ספק, תרשום את הדברים, דרך ארץ רץ על הבחירות הבאות עם ימינה. כן, זה הפרשנות שאנחנו אומרים כל הזמן. אין בכלל צל שספק בעניין, כי לבד הם לא עוברים את אחוז החסימה. אני גם לא חושב שהיא רצה עם ימין, אני חושב שהיא רצה כחלק מהמפלגה של נפתלי בנט, שמות בין שתיים. בסדר, לא משנה, לא משנה. הם ירוצו, כן, הם ירוצו ברשימה של ימינה בהובלת בנט ושקד. יש משמעות גדולה אם אתה ברביעה הראשונה או מתוך רשימה שאתה יכול להיכנס רק עם מנדט אחד. לא, לא, זה הכל נכון, זה הכל נכון מה שאתה אומר, אבל אני אומר, הם לא ירוצו לבד, משום שהסיכוי שלהם לעבור את אחוז החסימה הוא קלוש ביותר, הם ירוצו במסגרת ימינה. ירין, פה להקרחות של כולנו מבקש לשמוע מתי אם כן בחירות. אתה רואה, זה כבר לא שאלה אם יהיו, אלא מתי אם כן. דעתי, דעתי אישית שצריכות להיות בחירות לא עכשיו, אלא בסביבות מרץ שנה הבאה, כי אי אפשר להמשיך בממשלה, בתוך ממשלה. אני בטוח שגם אם נעבור את המכשול הזה של הבחירות, וכנראה לא יהיו בחירות, הקטטות האלה, הניסיונות של גנץ ואשכנזי לטרפד כמעט כל החלטה של הממשלה הזאת, ללכת כל הזמן נגד נתניהו, זה אי אפשר לנהל ממשלה בזוגות. ואני רוצה להגיד לך עוד משהו, המאבק שלהם אותי הרתיח, המאבק שלהם כאילו שנתניהו לא יתערב בבחירת שומרי הסף, הרי זה היה כל הוויכוח, ועכשיו ידחו את זה. סליחה, גנץ עם חקירת הממד החמישי, אשכנזי, עננת פרשת הרפז שההתיישנות שלה חלה בספטמר, שניהם לא צריכים להתערב בבחירת שומרי הסף. הם אלו שלא צריכים להתערב, לא בבחירת פרקליט המדינה ולא בבחירת מפכ"ל לשעבר. אז הם מדברים על נתניהו. כי הם עומדים לפני החלטה, ונתניהו אחרי החלטה. כלומר, אין כרגע שום דבר שהמשטרה או הפרקליטות עומדים להחליט בעניינו של נתניהו. לעומת זאת,
שני הגופים הללו עומדים להחליט בוודאי בעניינו של גנץ, בוודאי, וגם אי אפשר לשלול את האפשרות שגם בעניינו של אשכנז. כן, אבל ראינו כבר שהמשטרה בעניין הממד החמישי כבר זרקה את זה מהמדרגות שלה. כן, אבל יכול, אתה יודע, נכון, יכול להיות שפרקליט מדינה חדש יחשוב אחרת, כמו שחשב דן אלדד, כמו שחשב דן אלדד. ויחזיר את העניין למשטרה. אבל מעליהם מרחפת עננה, והם אומרים על ביבי אל תתערב בבחירת שומרי הסף, זה מכוחך. זה לא מרחפת עננה, תסכימו איתי, ליד בן ארי, זה לא עננה, זה מבול. שלא לדבר על ניסן קורן עכשיו, שלא לדבר על ניסן קורן. עננה זה, אתה יודע, בוא נבדוק, בוא זה, פה אנחנו יודעים בדיוק מה קורה. תראה, דיברנו, האינטרס שלהם זה להחזיק את שר המשפטים, את ניסן קורן, קצר. כן, עוד מעט אנחנו נגיע לנושא של ניסן קורן, כולם פה כותבים, זה הפך להיות כל יום, יש איזה שם חדש, כוכב חדש, מדברים עליו, אולי באמת נתחיל. לא, כל יום צצה פצצת סירחון חדשה במנגנוני כנופיית שלטון החוק. זה הסיפור. אומרים, לא כל יום כלום, כמעט, אנחנו לא כמעט כל יום. צצה פצצת סירחון חדשה שבכל מקום אחר בעולם הדמוקרטי היה מביא לחיסול המעורבים בעניין. אני מבקש להבין מה קורה עם הסיפור הזה של ניסן קורן. בוא נתחיל עם זה. תראו, נגד ניסן קורן וביוזמת של יחימוביץ' הוקשו תלונות או נפתחה חקירה בלי תלונות מסביב לטענה, בדיקה אם יש מקום לפתוח בחקירה, מסביב לטענה שהוא עמד בראש מערכת זיופים משמעותית ביותר בבחירות שהיו להסתדרות, שהוא התמודד מול שלי יחימוביץ' 2017. עכשיו שלי יחימוביץ' מודיעה שיש לה מכתב מהמשטרה שהוחלט ב-2019, כן, לפני שנה, לסגור את התלונה, זאת אומרת שאין מקום לפתוח בחקירה, כל הפרשה סגורה. לעומת זאת, אדון מנדלבליט אומר שהוא בדק את עניינו של ניסן קורן ממש לפני המינוי שלו לשר משפטים, והחליט שאין מקום לפתוח בחקירה. עכשיו, מה שעולה משני הדברים הללו, שהוא בדק תלונה נוספת אחרת. הוא בדק לו, כי התלונה על הזיופים בבחירות להסתדרות כבר נסגרה, כמו שמוכיחה, ואני מאמין לגמרי לשלי יחימוביץ', אני חושב שהיא גם הציגה את המכתב הזה בפומבי על סגירת העניין, החלטה אין מקום לפתוח בחקירה. אז על מה מנדלבליט סגר עכשיו עוד עניין שאין מקום לפתוח בחקירה? אנא, ספר לנו מנדלבליט, אל תספר לנו מעשיות שאתה עוד פעם בדקת את מה שכבר לפני שנה הוחלט לסגור. לא שלא נעשה כלום, הוחלט לסגור לפני שנה והגיע מכתב לשלי יחימוביץ' שאומר את זה שחול גבי לבן. אז איזה תיק בדקת, אדון מנדלבליט? איזה תיק? ספר לנו. טוב, אני חושב שיש פה דבר הרבה יותר גדול, זה שיטת התיקים הפתוחים ששי ניצן שכלל אותה והפך אותה לאומנות. זאת אומרת, יש עננה כלשהי, חרב מעל ראשם של פוליטיקאים כזה או אחר, אנחנו משאירים את החרב הזאת, את התיק הזה פתוח למשך שנים, ואז בבוא העת שהוא יתמנה לתפקיד בכיר, גם אם זה משרד המשפטים כמובן, במיוחד משרד המשפטים, אנחנו נשלוף לו את זה כמשהו שמעלה חמים עליו, שיתנהג, שיתיישר, כמו שאנחנו רוצים. והם תמיד עושים את זה, זה חל ממסמך יצחקי וחלי, במנדלבליט עצמו, הרי מנדלבליט עצמו, זה עננה שמרחבת, הקלטות האלה ילכו אמים על מנדלבליט, והוא יתיישר לפי משנתו ומשנתם של שי ניצן. לא רק הקלטות, כן? לא רק הקלטות, עצם עילת סגירת התיק מאוד הטרידה אותו, ולכן הוא פנה לשי ניצן, תוך ביצוע לכאורה של עבירה מובהקת של מרמה והפרת אמונים, כי הוא לא יכול לפנות בעניין אישי שלו שמישהו שכפוף לו ישירות יפעל ויעשה משהו לטובתו. אין, זאת עבירה פלילית לכאורה הכי מובהקת של 284, מרמה והפרת אמונים. נכון? טוב, אנחנו כבר נמשיך עם זה, כי יש גם עוד תלונה שפתוחה ועל זה לא מדברים, אנחנו נעשה סדר גם בעניין הזה. אנחנו נחזור רגע לירושלים להפסקה קצרה, ומיד נשוב כאן לתל אביב עם השאלות, התגובות שלכם.
מה שיש לנו לומר בעניין, מיד מיד. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים כאן לתל אביב, העיר העברית הראשונה, שקצת שינתה פניה בשנים האחרונות, כן. אבל טוב, אנחנו פוגשים פה גם אנשים... אין עיר בארץ שמלאה בלעז, בשלטים, במה שאתה רוצה, יותר מהעיר הזאת. אני רוצה להגיד משהו על ניסן קורן ויחימוביץ'. היא העלתה את הציוץ הזה עם המסמך שידעה, אני מניח שידעה שיש עוד תלונה, אבל היא בחרה לא לספר את זה. עכשיו, יחימוביץ', בשעה שהתמודדה על תפקיד יו"ר ההסתדרות מול ניסן קורן, ניהלה קמפיין שהציג אותו כמושחת, כמי שמנהל שלטון דיקטטורי, הוא השוותה את זה לטורקיה, שזה יותר גרוע מטורקיה, כך היא אמרה. היא, רמזה, היא לא רמזה, היא אמרה במפורש שהטביעות אצבע שלו זה על שחיתות וזיופים. והנה פתאום, אתה יודע, באחת, הוא שר משפטים מצוין, אגון וישר, זה רק מראה על הצביעות של יחימוביץ', על השקרים שהיא מפיצה כשהיא רוצה לחסל מישהו, היא תקעה להרבה אנשים בפוליטיקה הישראלית. ויותר מכך, ויותר מכך, זה מראה גם על האפסות הפוליטית שלה, שאדם באמת אפל, אפל, כמוהו, הצליח להביס אותה שוק על ירח, נכון. בהפרש של יותר מ-30%. שוק על ירח הוא הביס אותה. כ-30% הפרש, היא קיבלה בערך שליש, אפילו פחות מהקולות, והוא קיבל את השאר. כן, אבל הוא נעזר בוודאות, חד משמעית, בעובדי מדם. ותלונה שקיימת ממאי 2018 במשטרה, היא פתוחה עד לרגע זה. עד לרגע זה התלונה הזאת פתוחה. אני אומר לכם את מספר התלונה, מי שמכיר יודע במשטרה, שוחחתי היום עם המשטרה בעניין הזה, גם עם בכיר במשטרה שדיבר איתי על התלונה הזאת, וזה הזוי הסיפור הזה, כי כשמנדלבליט אמר אתמול, בהודעה לתקשורת, שהוא ציום שישי, בהודעה שהוא הוציא לתקשורת, נגנז הסיפור, אבל הוא לא סיפר שיש עוד תלונה שנמצאת במשטרה ממאי 18, תלונה רצינית, חברים, יש בה ניירת לא מעטה שנמצאת עם התלונה הזאת. זאת תלונה מספר 212459 על 2018. תלונה הזאת מצויה במשטרה, התיק הזה פתוח עד לרגע זה, כך אומרים לנו במשטרת ישראל. התגובה הרשמית עוד מעט אני אומר אותה, אבל מה שאומרים לנו מאחורי הקלעים, בתלונה הזאת שמדברת על קשרים בין ניסן קורן לבין אנשי מדה, הנהלת מדה, כדי שיצביעו לא בבחירות, שיביאו אנשים, יש שם דובר על כמויות, אני צריך 1,000, אני צריך ככה, כל מיני... כן, מערכת לוגיסטית שלמה. לגמרי, זה לא רק מערכת, יש איזו אמירה, גם אימו שם על עובדים, יש הודעות כתובות, שאימו שם על עובדים, שהם חייבים לבוא, ואחרת, ברמזו להם, אתם רוצים דרגה? אתם רוצים שכר? אתם רוצים כסף? למה שאנחנו נתאמץ? כותב להם יושב ראש ועד העובדים, אז למה שאנחנו נתאמץ? אתם צריכים גם להתאמץ, להצביע ניסן קורן, כתוב בהודעות, הכל שמה ברור ומובן, וגם כחלון בתוך הסיפור הזה עם כולנו, זה הכל גם אגב בסופו של דבר נגד נתניהו, צריך לומר, אבל זה לא העניין הזה. כן. ואז יש תלונה במשטרה. מה עושה משטרת ישראל ממאי 18 עד לרגע זה? מקבלת שניים לעדות בעניין, את המתלוננים. כל היתר, אף אחד, עד לרגע זה לא הוזמן. והתיק הזה... במשטרת ישראל פתוח. התיק הזה שבו התלוננו על כך של מעורבות של ניסן קורן במדה, ומדה יחד עם כחלון והכל שם ביחד, התיק הזה פתוח עד לרגע זה במשטרת ישראל. אני אומר את זה בצורה אחראית וודאית, ואני אומר עוד דבר בצורה אחראית וודאית, אמר לי את זה היום קצין בכיר במשטרה, בתיק הזה נתנו עדות שניים, כל המעורבים, אני חשבתי שרק חלק מהמעורבים, כל המעורבים בפרשה, כל מי שדיברו לא עליהם, לא זומנו לא, בכלל, אבל, אפילו טלפון לא דיברו. אבל החמור הזה. יותר, זה הרי מדובר באדם שמונה זה עתה, בתפקיד שר המשפטים, וכנופיית שלטון החוק המושחתת מכף רגל ועד ראש, מסתירה את עצם קיומו של התיק מהציבור. כלומר, כאן זכות הציבור לדעת נעצרת. כמובן ששום דבר לא יעשה
אצל הספסוף האולפנים המחבל או תקשורתי, כדי לבדוק, כדי לנבור, כדי לבדוק מה נעשה, מה קורה, למה שום דבר לא נעשה, למה איש לא זומן לחקירה, למה העסק שנתיים לא מתנהל בפועל וכיוצא באלה, לא תשמע על כך רבע מילה אצל הספסוף האולפנים המחבל או תקשורתי. אני רק אקריא לכם סעיף שנמצא בדיון בבית המשפט בימים אלה בנושא הזה, תביעה של עובדים במדע שקשור בעניין הזה גם, ושם הם מספרים על התלונה שהוגשה, ואומרים באחד הסעיפים שם, התלונה עניינה הצעת תמריץ כספי לוועדי עובדים אזורים אשר התמחו בהתמודדתו של מר ניסנקורן ליום הסתדרות העובדים הארצית בשנת 2017. אני לא ארחיב עוד יותר, חברים, זה סיפור של מרמה, של הונאה. בוודאי, זה שוחד. מישהו צריך לבדוק את זה, שוחד. כל מה שאתם רוצים יש פה. תמריץ כספי, זה שוחד. אבל לא בודקים בכלל. זה לא בודקים בכלל, לא בדקו את זה. מנדלבליט יכול לספר עד מחר סיפורים את התלונה, זאת לא בדקו. איך אמר ראש הממשלה שלנו? אם זה לא נתניהו, לא חוקרים. לגמרי ככה, וזה עצוב, עצוב הסיפור הזה. זה מדהים שניסנקורן בתגובה באמת המביכה שלו, מה הוא אמר אחרי כל הפרשה הזאת? הוא קינה את כל המבקרים שלו על לובי נפש, ואני אמשיך להגן על שלטון החוק. בטח שתמשיך להגן על שלטון החוק, כי הוא מגן עליך מפני כל התלונות האלה. ותלונה... בניגוד לחוק. כן, בניגוד לחוק. תלונה על תמריץ כספי. זה שוחד, תמריץ כספי, זה שוחד. מתי היו הבחירות, אתם זוכרים אלה היו יושב ראש ההסתדרות, תאריך המדויק? 2017. לא, אבל מה... 21 במאי, אולי זה היום הזה, אולי זה יום לפני. אני מקריא לכם עכשיו מהוואטסאפ, מה נשמע, או איך אתה קורא לזה, של ועד העובדים הארצי של מדה. ושם העלה אדון אויזר, שהוא חלק מהתלונה הזאת, שנגדו גם, הוא מופיע בתלונה הזאת גם כן. חברים, שוב, אני לא רוצה להישמע מנג'אז, אבל תתחילו בטלפונים לעובדי המרחב. תוודאו שהם יבואו להצביע. ברור, אבי ניסנקורן. הם יודעים את האופציות למקומות הקלפי. אנחנו, מגן דוד אדום, חייבים לעצמנו את אחוז ההצבעה הגבוה. אני בונה לא פחות מ-80% וכו' וכו' וכו'. חברים, דחיפה אחרונה וכו'. אנחנו בפיינל פור, כך הוא כותב. ואני צופה בכם פועלים. זאת אומרת, אנחנו, העין שלנו פתוחה. אנחנו יודעים מה אתם עושים. ואחר כך, סתם חומר למחשבה, הוא כותב, אותו אחד, סתם חומר למחשבה, ואני מקריא לכם, למה שיתאמץ לדרגת שכר, משרה או דרגת כתף? למי שלא מתאמץ, בסוגריים הוא כותב, לא בשבילי, בשבילו, להגיע ולבחור. ואז הוא שם אייקון של חושב. חברים, זה סוג של שוחד, שחיתות. ואז חושב שזה סוג של שוחד. אתה יודע מה, אתם יודעים מה, גם אם לא. גם אם יש תירוצים לזה, ואין, כנראה. למה אף אחד לא בודק, לא חוקר? ומנדלבליט שיושב ביום שישי ומשקר שהסיפור הזה סגור, ואדון מנדלבליט, אתה שקרן, כי הסיפור הזה פתוח. אומרים את זה במשטרת ישראל, קצין בכיר, שפתח את התיק בשבילנו, קרא לנו מתוכו, סיפר שאין מה לקרוא מתוכו, כי לא עשו שום דבר בתיק הזה. והוא פתוח, התיק הזה פתוח, לא נסגר. התיק הזה פתוח, לא נסגר. לא נחקר, לא כחלון, לא ניסנקורן, לא בכירים במדה, כלום, שקט, הכל שקט, הכל בסדר, ואין פה, אין פה ספק בכלל, הרי לא הולכים סתם בבוקר, קמים ואומרים, היום מצביעים שפטל. ברור. ברור שיש פה עניין, מישהו שיבדוק. אגב, אני בטוח שזה לא מסתיים בקריאה להצביע, אלא ככל הנראה גם המערך הלוגיסטי של מדה עמד לרשותו של אדון ניסנקורן באותה מערכת בחירות לרשות ההסתדרות. בוודאי. זה לא, בוודאי. לא מסתיים בקריאה להצביע כשמדובר בארגון כמו מדה שיש לו מערכת לוגיסטית מהגדולות שגם בארץ. שגם הליכוד רודף אחריו תמיד. מהגדולות בארץ. מעבר לזה, גם מנדלבליט לא ציין בהודעה שלו, בתגובה שלו, מתי בדיוק הוא סגר את התיק של התלונה השנייה. מתי במאי בדיוק הוא סגר? האם זה אחרי מינויו של שר המשפטים? ונראה כן. שזה או אחרי המשפטים. שנייה, כן, או רגע כן. לפני. אבל זה לא משנה, זאת התוצאה. כן. זאת אותה חשיבה. בואו ננקה את השולחן. אני רוצה להגיד לכם שבחינה כלכלית, ההסתדרות היא ארגון אפל. הוא לא שקוף. הוא מסתתר תחת איזשהו... אגודה עותומנית, חוק האגודות העותומניות, העותומני, משנות ה-60 של המאה ה-19. נכון, נלחמה כדי שהיה איזשהו הצעה... שלא תעבור לרמה של עמותה. לרמה של עמותה כדי להימנע משקיפות.
וזה ארגון שיש לו עשרות נכסי נדלן, לדעתי זה הארגון הכי עשיר בישראל. לא עשרות, מאות. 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 עשרות בולטים, מאות. מאות. ובאפלה, הכל באפלה. אין שקיפות. בואו רק נשמע את תגובת המשטרה בעניין הזה, התגובה הרשמית, לא מה שנותנים לנו הבכירים בתוך המערכת. איננו מוסרים, אני מדבר על אבי ניסנקורן, כל הסיפור של התלונה מ-2018, שפתוחה עד לרגע זה במשטרה, לא נסגרה מנדלבליט, לא לשקר אותנו מנדלבליט, היא לא נסגרה, התלונה הזאת פתוחה. יש עוד תלונה, היא פתוחה, לא לספר לנו סיפורים. אז כך אומרת המשטרה, איננו מוסרים פרטים בדבר קיומן או אי קיומן של חקירות, ואין בכך כדי לאשר ולהפריך את עצם קיומן, הפרסומים ככל שיהיו בנושא זה אינם באחריות המפרסם. במילים אחרות, במילים אחרות, אל מול הפרסומים שלך, תגובה כזאת של המשטרה פירושה שאכן בכל הנוגע לקיומו של תיק כזה, שהוא פתוח, שהוא לא נסגר, ברור. שקיומו מוסתר בכוונת מכוון מהציבור, כל הפרסומים האלה של... וגם היא פעילות בתיק היא בכוונת כל, מכוון. כל הפרסומים האלה שלך לאור התגובה הזאת של המשטרה, הם נכונים לא ב-99% אלא ב-100%. גם בלי תגובת המשטרה, אתה אמור לסמוך עליי שם. לא, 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 אבל תגובת המשטרה מאשרת, מאשרת חד משמעית בפועל שמה שאתה אומר זה נכון. אני לא רוצה ככה לתת למשטרה לחפור יותר מדי, אבל קיבלנו את החומרים מתוך המשטרה, הראו לנו את הכל, שבתיק הזה לא נעשו פעולות, ובתיק הזה בעצם סותמים את הגולל, עוצרים את הכל כדי שלא ייפגע ניסן קורן, אבל הם שכחו לסגור את התיק מרוב פעילות, הם שכחו כל ההנחיות הללו יכולות לבוא רק מהפרקליטות, רק מהפרקליטות. טוב, זה בדיוק רגע, רגע לפני ההפסקה, במשפט אחד קצר, ממש בכמה שניות, יהיה משהו עם ניסנקורן או שזה גם... לא יהיה כלום, כמו שאני חזרתי ואמרתי לפחות 50 פעם בתוכנית הזאת, לא יהיה כלום עם ליאב בן ארי, שכפי שאני אומר, הדבר היותר חמור שמה, זה לא העניין של הפיצ... לא, לא, אז אני אומר לך, כמו שעם ליאב בן ארי, ככה גם אותו הדבר, כפול 2, כפול 10, לא יהיה דבר עם ניסן קורן. דבר לא יהיה. אני לא יודע אם בנוגע לניסן קורן לא יהיה, אני חושב שיהיו התפתחויות בקשר לאחרים. אני כן חושב שיהיו התפתחויות. ההתפתחויות יהיו במובן הזה שיחשפו פרטים. אבל אני רוצה להגיד לכם שמבחינתי... הפרטים האלה שיחשפו עלולים להוביל לדברים נוספים. אבל אני רוצה לומר לכם שמבחינתי... אנחנו יודעים שהרי לא יהיו התפתחויות בפן האישי כלפי ניסן קורן. אנחנו יודעים, הם שומרים אחד על השני. נכון. אבל יש הרבה התפתחויות בפן ההצבעתי, בקלפי, בסופו נכון, של נכון, דבר. זה אני מסכים. זה משפיע על הציבור. לא, לא, זה אני... שלא יהיו התפתחויות, עוד יותר טוב. זה מה שאני אמרתי בתגובה למה שאמר אלי ציפורי. טוב, אנחנו נצא חברים להפסקה קצרה. מיד מיד נשוב כאן לתל אביב עם השאלות שלכם, התגובות, כל מה שמסביב. מיד. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, מחצית התוכנית מאחורינו ומלפנינו, מצדדנו ומכל מי שעומד בוגי יעלון, כך כותבת לנו נועה, דברו על בוגי יעלון. שמה לא יאמן, לא יאמן לאן האיש הזה רוצה להגיע. בחפץ לב. תראה, האיש הזה ממש נוכל פוליטי מובהק, מציג את עצמו כל הזמן כאיש ימין מובהק אבל ממלכתי. מה זה ממלכתי? אסור לתקוף את המשטרה. לא יעלה על הדעת. ברגע שאתה תוקף את המשטרה כאיש ציבור, אתה מפרק את המועדון, אתה הורס את המועדון, אתה הורס את שלטון החוק. עד שפתאום משהו אצל המשטרה לא מוצא חן בעיני אדון יעלון, הוא יורד לנמוך ביותר שאפשר לרדת. הוא ישווה היום את משטרת ישראל למקבלי פקודות בגרמניה הנאצית. כן, איך הוא מפנה לספר של מופרע אחד בשם אילם, שכתב ספר נבזי ושקרי כמעט בכל מילה שלו, שאומר שכמו בגרמניה הנאצית שהגיע לאן שהגיע בגלל מילוי פקודות, ככה מדינת ישראל. זה נושא הספר שלו, ואת הספר החשוב הזה במרכאות כפולות ומכופלות אליו מפנה יעלון ואומר,
אתם במשטרה נוהגים בדיוק כמו שכותב אדון אילם בספר שלו, כלומר אתם ממלאים פקודות בדיוק כמו שהמשטרה בגרמניה הנאצית מילאה פקודות, ולכן גרמניה הנאצית הגיעה לאן שהיא הגיעה. אבל אסור הרי לתקוף את המשטרה, כי זה לא ממלכתי, כי אתה הורס את המועדון. אין, האיש הזה נוכל פוליטי בכל רמה חבריו ושסה גידיו. פשוט לא יאומן. רק שנאה וכינה, פשוט השנאה מובילה אותו, נקמה, כן, פשוט לציוצים חולניים ומעוותים. צריך לזכור, מאז שהוא נפרד... גם איחוד האמירויות לא בא לו בטוח. נכון, איחוד האמירויות זה סתם ספין, הוא אמר. ספין. סתם ספין, הוא אמר. הגדיר את זה כתב ספין. והאיש הזה פשוט תובע בתוך איזשהו תסכול ומרירות וקנאה ושנאה ורע, וכל פעם... אתה יודע, כשאנחנו חושבים שיש תחתית, אז אנחנו מוצאים שיש מרתף מתחת לתחתית הזו של התבטאויות מביכות, באמת, אני לא חושב... והמשטרה היום, בצעד חריג, בדרך כלל המשטרה לא עובדה לפוליטיקאים. כן. המשטרה היום מגיבה לדברים שלו ואומרת כך, התבטאויות מסוג זה הן המשך ישיר להשתלחות משוללת רסן בשוטרי משטרת ישראל, במחאות וברשת וחיית גם על ידי נבחר ציבור, שאמור לשמש דוגמה לבוחריו. המלצתו והשוואתו מרומזת, פסולה ובלתי מקובלת, ואנו ממליצים בחבר הכנסת יעלון להימנע מהשוואות מעין אלו כלפי מי שמגינים בגופם על החוק, הסדר והביטחון. דרך אגב, הוא לא סתם נבחר ציבור. הוא אדם שהיה רמטכ"ל. הוא אדם שהיה שר ביטחון. הוא אדם שמכריז על עצמו כמי שיתמודד בבוא היום על ההנהגה. כלומר, להיות הקודקוד. הוא לא עובר את אחוז החסימה לבד, כן? אבל שוב, זה איש ציבור שלפחות בעיני עצמו הוא בשורה הראשונה של אנשי הציבור, והוא כל הזמן תוקף את נתניהו על מה? על זה שהוא תוקף את המשטרה. אבל מה שהוא עכשיו היום הוא פשוט התבאם. עכשיו תראה, לגמרי, לחלוטין, לחלוטין. נבחר ציבור ששרח. בלי צל צילו שספק, אבל שוב, מה שמעניין, תשים לב, אף מילת ביקורת, אין התייחסות בכלל אצל הספסוף האולפנים המחבל או תקשורתי. כאילו הדברים לא נאמרו. כן, אבל הם לא מעניינים אותנו שפר. לא, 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 צריך... לא מעניינים אותנו. תשמע, הם חלק מכל המערך הזה, לא סתם חלק, חלק מכריע וחשוב בכל המערך של השמאל התקשורתי, הפוליטי, התרבותי וכולי. אבל הם עברו להתגוננות. תפחו יסוד. הם בתקופה. הם בתקופה של רק התגוננות. בסדר גמור. בסדר גמור. 100%, כך צריך להיות. נכון. הגיע הזמן. נכון. הגיע הזמן שהם יהיו בתגוננות. הם כל הזמן בתגוננות, גם בתגובות, גם בהודעות כאלה ואחרות, וגם בשליחת מאבטחים לכל אחד שרק מדברים עליו, פרש לו מאבטחים. אגב, אפו. ואגב, יפה עשו, אני חייב לומר, יפה עשו מפגיני הימין, שהולכים קבוע למושב חירות, ליד בן ארי אורלי לב, והודיעו שמאחר והיא יושבת שבעה, אנחנו עד שהיא לא מסיימת שבעה לא מוכנים. כן. זה לא היה קורה במקום אחר. נכון. גם אנחנו, גם כנרת ביקשה, וגם אני לא רוצה, למרות שיש דברים חדשים, אני לא רוצה לכתוב שבוע בהול. שבוע שקט. שבוע שקט, ויש דברים. יש דברים. בוודאי שיש דברים. אבל אדם נמצא בצער. בניגוד אליהם, הם לא היו נוהגים ככה. אנחנו... אז זה בדיוק הנקודה. ובאמת, שפול, הוריד את הכובע בפני כל ההחלטות האלה של החברים. תראה, אפילו אני הפרוע, שאחד האנשים שהסנויים עליי ביותר היה שמעון פרס, אני לא אמרתי לה מילה. לא אהובים. מה המילה הסנויים? עליי הוא סנו. לא אהוב, הוא סנו. ואני לא אמרתי מילה רעה עליו, לא בשבעה, בשלושים. רק אחרי שתמו השלושים, אמרתי את מה שאני חושב עליו. הדברים האלה חשובים. בוא, אני רוצה לשאול אותך, בקצרה ממש, פנית היום למשטרה שוב? כן, לא היום, אפילו כבר ביום חמישי. ביום חמישי. אחרי הצהריים. כן. מיד, זה היום. מיד באותו היום שהעתירה שלי ושל השכנים נדחתה. הנימוק הפורמלי, המופרך לחלוטין, שהעתירה שלי נדחתה, הוא שלא פניתי למשטרה. עכשיו, אני מכיר בהחלט את החובה שבגץ קבע, לפני שאתה עותר נגד מישהו, אתה צריך לפנות אליו ולדרוש שיעשה את מה שאתה עותר נגדו. כן. אלא מה?
העתירה שלי הוגשה אחרי שתגובת המשטרה לעתירת השכנים שהוגשה שבועות לפני העתירה שלי כבר ניתנה. ומה התגובה? התגובה היא שהמשטרה מסכימה לקיום ההפגנות במתכונת הנוכחית. והמתכונת הנוכחית היא מתכונת שעומדת בסתירה מוחלטת למה שהעתירה דורשת, לחזור למתכונת שקבע בית המשפט העליון. אבל מאחר ולא אני כותב את פסקי הדין אלא בגץ, אז אני הולך לפי המתווה שלו. פניתי למפקד המחוז בדרישה להורות על פי סמכותו שכל ההפגנות מול ביתו של נתניהו התקיימו. דרך אגב, בגץ קבע שמדובר בהפגנה חד פעמית. אני עושה הנחה פעם בשבועיים, בדיוק לפי הקווים המנחים שקבע בגץ, לא סתם, אלא מפי אהרון ברק. ואלה הם הקווים המנחים. אחד, מ7:30 עד 9, שום רעש למעט רמקול שמספיק שישמיע את דברי הנואם ל-500 איש. 500 איש, אלה התנאים, וגם חד פעמי. ואני דורש ממפקד משטרת ירושלים שיתחיל לקיים, לאפשר איתי הפגנות רק על פי המתווה הזה. אבל תסכים איתי גם אלי, ואני חושב שבימין לא הבינו את זה, המפגינים, לא מי שככה התעמק בחומר, המפגינים שראו שמשטרה באה אליהם בהפגנת התמיכה בנתניהו ביום חמישי ומבקשת להנמיך ובאמצע שמע ישראל והכל, והם אמרו המשטרה מתנכלת לנו. אני חושב שהם לא הבינו שזה לטובת כל העניין, זה בא כתוצאה מהעתירות האלה. זה נכון. בגץ נתן איזו הגבלה מסוימת, והמשטרה, מי שמפגין בדרך כלל זה השמאל, זה לא ימין, מי שזה פוגע בו יותר, פוגע. בוא נגיד, זו המציאות, זה דווקא השמאל. יצא דווקא די טוב מהעתירות האלה, יצאו גם דברים טובים, צריך לשים את זה לשולחן. אבל לא מספיק. בסדר, אבל לא מספיק, עדיין... לא ציפינו שיצא כלום. דרך אגב, הסיבה שהעתירה שלי נדחתה על הסף, היא משום שליבת העתירה דיברה על אכיפת חוק בררנית, והשאלה ששאלתי היא, האם בית משפט נכבד זה ייתן יד לאכיפת החוק הבררנית של המשטרה והפרקליטות? את זה הם לא כל כך אוהבים לשמוע. כן, גם אמרת לי לפני זה שזה אלה התוצאות. את זה הם לא כל כך אוהבים לשמוע, אבל לא יהיה מנוס, והם ישמעו את זה. כן. צריך להפריד גם, אני מסכים מאוד שלא חשוב מה התוצאה תהיה בבגץ, כי ברוב המקרים היא צפויה. אנחנו יודעים מה היא תהיה, לבין העד התקשורתי וההשפעה על דעת הקהל התקשורתית שהעתירות האלה גורמות. כי בסופו של דבר עוד נדבך ועוד נדבך ועוד נדבך, הציבור מבין איך הבגץ עובד, ומבין גם כן, הוא נחשף לאכיפה בררנית דרך העתירות הללו. רינת כותבת, עדיין רואים אפליה בין הפגנות ימין לשמאל בוודאות, זה בגדול. ברור, אלא מה? יפה ידיד ציון, מה לה כאן השאלה מעניינת? היא אומרת, אבל הם מפגינים ללא אישור המשטרה. וזה נכון, אין רישיון להפגנות האלה. לא, בגץ פסק שלמעט הפגנה שהיא גם בצורה של תהלוכה, אין צורך לבקש רישיון, אבל המשטרה יכולה להטיל תנאים מגבילים להפגנה. כלומר, לא שצריך לבקש מהמשטרה רישיון, אבל המשטרה שיודעת שהולכת להיערך הפגנה ביום, בשעה, במקום... הפגנת התמיכה בנתניהו מצד הימין, הימין התנהל 3 שבועות. אבי סבק וחבריו התנהלו 3 שבועות מול המשטרה לקבל רישיון, ומשיקו להם את השכל. טוב, הם טעו טעות קשה, משום שהם לא היו צריכים לפנות בכלל. לא, הם דווקא עשו בשכל, כי אז הם קיבלו את המקום. לא, יש פסיקה חד משמעית שבגץ לא יוכל להתחמק ממנה, פסיקה שלו עצמו שאומרת, הפגנה שאין בה גם היבט של תהלוכה איננה חייבת ברישיון. מה שכן, בגץ קבע, המשטרה אבל רשאית מיוזמתה להטיל תנאים, להציף תנאים לקיום ההפגנה. את התהלוכה גם בלי רישיון, עם רישיון. היום עורך דין גונן בן יצחק אמר, זה לא מעניין אותנו הוראות, אנחנו נעשה תהלוכות, אנחנו לא שומעים, זה מה שעושה. הם אומרים שם אנחנו לא שומעים על המשטרה, אנחנו עושים מה שאנחנו רוצים. פשוט לא עושים, אבל מה שקרה בעקבות התקרית הזאת, המשטרה, וגם בעקבות יעלון, המשטרה התחילה להגיב.
כי עד עכשיו היא הייתה... התחילה לנסות לכפות את ההגבלות שלה עצמה. התחילה לנסות לעשות את מה שהיא חייבת לעשות. בדיוק. נכון. מה שקודם היא לא עשתה, והיא נמקה לבגץ, היא אמרה, זה רק יחמם את האווירה, אם אנחנו ננסה לכפות את התנאים שלנו הלכה למעשה, זה רק יחמם את האווירה, זה יביא לאלימות קשה עוד יותר, וכו' וכו'. פתאום כל התירוצים האלה נעלמו, והם באמת ניסו, למשל, הם הטילו הגבלה, אחרי 9:30 אי אפשר בשום אופן צופרים וכל אמצעי הרעש. דרך אגב, זה בכלל לא הפגנות, זה מיצגים של רעש והפרעה וירידה לחיים. לפני ההפסקה אני אזכיר לכם מה שכאן דיברנו עליו לפני כחודשיים, חשפנו באמצעות מוטי קסטל שלנו את ההתכתבויות מתוך קבוצות הוואטסאפ של הקריים מיניסטר, כל הארגונים האלה, הדגלים הכנופיות, התכנון שלהם, מה השלבים הבאים. שלחתי את זה למשטרה, היא לא עשתה כלום, היום היא אוכלת הסרטים האלה. בין השאר, אני מקריא לכם אחת מההודעות שרצה שם, תתגרה בשוטר, תקרא לו בן, אתם יודעים, אתה מקופל על הרצפה ויצרת מספיק בלגן. והם כותבים, המטרה שלנו, אנחנו צריכים לגרום לכך שכל העם יסנה את השוטרים. כתוב בקבוצות, משטרת ישראל קיבלה ממני את החומר, קיבלה ממני מספרי טלפון, קיבלה את כל הפרטים של האנשים שתמרנו ומשכו לשם. פרובוקציות, זה פרובוקציות. הם אפילו לא דיברו איתם בטלפון. מי שמונע, תראה, קל להתגולל. רגע, אנחנו נצא רגע להפסקה, מיד נחזור, נדבר גם על השוטר, אני רואה את כל השאלות שלכם בעניין, כל הדברים האלה. הפסקה האחרונה, מיד אנחנו חוזרים כאן לתל אביב, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו חברים כאן לתל אביב, ואלי ציפורי, שוטר, כותבים לנו קצין המשטרה, שהותקף זה ברור. הותקף זה ברור, גם אנחנו נמצאים שם, רואים את הדברים. זה המשך למה שהקראת פה, המטרה של האנרכיסטים האלה, האלימים האלה, היא להרער שוטרים, לגרום להם לעשות דברים שהם מצטלמים, כן, מצטלמים לא טוב, ואז לשדר את זה לתקשורת, שמיד משדרת את זה. כן, אבל לשדר את זה לתקשורת באופן מסולף, משום שלא שידרו, רק ברשתות החברתיות ראית שתקפו את השוטר הזה במפורש פיזית באופן אלים לפני. נכון, וזה שלא מראים את זה, וזה שהתקשורת לא בודקת את זה גם כן, אלא משדרת פן אחד מסוים שרוצים האנרכיסטים האלה, אתה יודע, בראשות ישי הדס, שאומר הוא מאיים היום על המשטרה, היום הוא איים על המשטרה, זה הרי מדהים, האיש מאיים על אנשים, על שוטרים, ולא עושים לו כלום. ואותו שוטר שחרצו את דינו והוזמן בצורה בהולה למחש, כן, זה, אתה מבין, זה מדהים, זה מדהים, זה דבר מדהים, זה מחש בצורה, הפרקליטות, נכון, מחש, הפרקליטות חורצים את דינו, חורצים את דינו, ואני רוצה שכולם יקשיבו לדברים של בכיר במשטרה היום, שיצא סוף סוף לכלי התקשורת ואמר בקולו. מה עושים בקולו, מה עושים, מתעללים בשוטרים, נובחים, מגדפים, נאצים, מקללים את המשפחה שלהם, מאיימים עליהם שיבואו איתם חשבון אם יעלו לשלטון, מתייחסים אליהם כאלה לארץ, וזה דברים מזעזעים ומחרידים. המטרה שלהם זה לא דמוקרטיה, המטרה שלהם זה לערער, לעשות פה אנרכיה ולהסניט את המשטרה, להסיט את המשטרה לציבור. זה דבר שלא יעשה. מה שקרה אתמול, שישדרו בבקשה את כל הסרטון, שישדרו בבקשה את כל הסרטונים, ושהמשטרה סוף סוף תצא לציבור ותציג את הסרטונים שלה. כשמפגין קורא לשוטר נאצי, השוטר יכול לתבוע אותו וזוכה בוודאות. זה נכון, לא, מה זה לתבוע אותו? יש הגדרה לגבי העניין הזה. אפשר להעמיד לדין על העלבת עובד ציבור ובלי קשר, כאשר קוראים לעובד ציבור נאצי, גם בלי במפורש. קשר, גם בלי קשר, עניין של נאצי, אלה פסיקות שבית המשפט לא מתעסק איתן. תראה, אבל אני, אם אנחנו, כבר מדברים על ההיבט הזה, אז תראה, אנרכיסטים אנרכיסטים, אבל מי נותן תעודת כשרות לקרוא לשוטרים נאצים? אדון יעלון, שאומר, אתם שוטרי משטרת ישראל ממלאים פקודות בדיוק כמו שוטרי משטרת גרמניה הנאצית מילאו פקודות, אומר את זה היום ומפנה להסמכתה.
הספר התמה של אדון אילם. מסמל, אשמחת מאוד חשובה. לך תקראו, אומר, לך הוא אומר לשוטרים, לך תקראו את הספר של אילם, ותדעו מי אתם. כן, ראיתי כאן גם איזו תגובה בנושא הזה של בוגי יעלון, שרציתי לקרוא אותה וסימנתי אותה, אני אחפש, הנה, של רוני צליק, שכותב, יעלון לעולם לא נבחר אישית בשום מסגרת, כולל בליכוד. הוא מבקש להזכיר, נושא את זה עם סימני קריאה. כתב כאן עודד על הנושא של אמיר אוחנה, הוא ציטט מתוך, הוא כותב שהוא מצטט מתוך הפייסבוק כן, שלך כן. שהתייחסת, שאני מקריא את מה שהוא כתב לי, אין מקריבים את הזכות להפגין לטובת וטו של הספסוף. נכון, השר אמיר נכון. אוחנה, והשר אמיר אוחנה לא דופק חשבון, עושה את העבודה, עושה את העבודה גם באימות בערוץ 12 וגם בפוסטים שהוא כותב. הוא אומר בצורה מפורשת, דרך אגב זה בפסיקת בגץ, שאסור להרעיש משעה 9:30, הם הפרו אתמול את פסיקת בגץ, הם הפרו את החוק, את ההוראות של המשטרה. אז זה הספסוף, זה וטו של מיעוט הספסופי ועברייני, זה מה שהוא אמר, ואני מסכים איתו לחלוטין, שמנסה לכפות את דעתו הביריונית, כן, על החוב. והשחיתות הנוראה של 1,000, 2,000, 3,000 אנשים, שהספסוף המחבל או תקשורתי של האולפנים משלש ומחמש את המספר שלהם כל הזמן, הם רוצים קומץ עלוב, עלוב של אנשים מושחתים, רוצה שיעדיפו את דעתו על דעתם של 1,350,000 איש שנתנו את קולם לנתניהו אך לפני 3-4 חודשים. כן. היום אני ראיתי, לפני שנאום נתניהו, ראיתי, מראיינים את המפגין הזה שנתקל באלימות מצד ניסו גואטה. צילמו אותו, ראיינו אותו. לא הייתה שאלה אחת, לא רואים עליך שום סימן של אלימות, אז מה אתה? אתה אומר שחטפת אגרופים וחטפת, היית נתון לאלימות וחנקו אותך, אבל לא נראה שום סימן עליו. הספסוף הזה התקשורתי משמש כדובר ויחצן של הזוהמה האנרכיסטית. נכון? חד וחלק. נכון, זה דובר ויחצן. אתה יודע, אני ראיתי אתמול מהדורת חדשות בכאן 11, כל מהדורת החדשות לא עסקה בכלום חוץ מסיקור הפגנת הספסוף הזה, ובמקום לא היו בשום אופן יותר מ-1,000 איש, גם, ואני לא יודע אם 500, ומה הכותרת? למעלה מ-10,000 נכון. איש מפגינים, לא הפגינו נניח הלכו כן. הביתה, מפגינים עכשיו, מפגינים נגד נתניהו, למעלה מ-10,000 איש. יכולת להתקשר לכאן, שיש בין 500, יש בין 500 ל-1,000, למעלה מ-10,000 איש. טוב, אנחנו ננסה עוד מעט להראות לכם סרטון אם נספיק, אבל אני רק אספר לכם, אני פרסמתי היום ככה בטוויטר סרטון שרץ ברשת, אנחנו לא יודעים מי צילם אותו, אני מניח בתוך ההפגנה, אבל יש את ה... חוק 27א, נכון? זכויות יוצרים, מה שזה, אז לפי זה ככה פרסם, לא מעט אנחנו ננסה להראות לכם את זה. בהפגנת השמאל, הזוי הזה אתמול שם, נשכבת למבוגרת על הרצפה, איי, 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 כאבים, חבל על הזמן, איי, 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 סרטון ארוך, לא משל איי, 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 אפשר לעשות מזה שיר חסידי מהאיי, איי הזה, ואז אומרים לו, טוב, אנחנו מזמינים לך אמבולנס. הוא אומר, לא, לא, לא צריך, לא צריך אמבולנס. אל תדאגי, הוא לא יפנה אותך, זה רק בשביל התיעוד. יש את הסרטון הזה. תשמע, זה כבר... מה אני אגיד לכם? אני נהנה מה, אני ממש מבסוט מהפגנות האלה. ואני אומר לך, ושחקן ראשי בעניין הזה, זה אותו הספסוף של האולפנים. שחקן ראשי, הכל נעשה בשיתוף פעולה מלא עם הספסוף הזה. לא יאמן, לא יאמן, לא מעט אנחנו נראה לכם את הסרטון ממש בדקות הקרובות, אתם תראו את הסרטון הזה, איך... אתה יודע, אנשים נשלחים בכסף, חלקם נשלחים בכסף, כדי לייצר פרובוקציות. כן, חלקם נשלחים הרי בכסף, משלמים להם, רק כדי לייצר פרובוקציות. שמע, כתב אתמול, אני לא זוכר מי, הראו לי איזה רשומה ברשת החברתית, יפה אמרת רשומה. הגיע הזמן, לא? יפה אמרת. לא, אני פחד ממך, אני פה, שאתה לידי, אני מדבר עברית. והוא כתב אלת הרשומה, ופירט שם שהוא הסתכל על האזור, בגשר באזור יגור, את המפגינים שהגיעו לשם, הייתה שם, אני יודע, לא כמות גדולה, ואז הוא אומר, חברים, זה במרחק הליכה רחוק מאוד ממקום חנייה. לא יכולים להגיע, אין כלי רכב באזור, אני לא רואה, אני לא כלום. הם הגיעו רק עם אוטובוס לשם, מישהו מימן את הסיפור הזה. זה בדיוק עונה על מה שאתה...
עשרות מיליונים. עם דגלים שחורים בצבע של דגל דאש. בואו נראה יחד את הסרטון, אתם לא תראו כאן הזה, אבל הצופים שלנו, תראו את הסרטון הקצר הזה, אמבולנס בשביל התיעוד. ואנחנו את הסרטון הזה מראים על פי חוק זכויות יוצרים, אנחנו לא יודעים מי צילם, אבל ניסינו להגיע, ואם מי שצילם רוצה את הקרדיט, מוזמן לכתוב לנו, לפנות אלינו, תראו את הבידור הבא. כן, טוב, הסרטון... שוב מראים את הסרטון, אני לא שומע אתכם שם באולפן. הסרטון נתקע לנו, אבל עוד מעט אתם תראו, אבל זה הכיוון. אומרים לה אמבולנס, אמבולנס, אמבולנס. לא, לא, בשביל התיעוד. זה רק בשביל התיעוד העניין הזה. אז אתם יודעים מה, אפילו אני אעשה את זה ככה פיראטי, שתשמעו בינתיים מכאן איך זה נשמע. הוא לא ייקח אותך, רק לטובת התיעוד. רק לטובת התיעוד, אני מקווה ששמעו בסדר, החבר'ה כאן אומרים בסדר, שמעו טוב. אז הוא לא ייקח אותך, זה רק לטובת התיעוד. ככה עובדים בשמאל. לטובת התיעוד, תראו, שוטרים הרביצו לנו. לא יודע, יש גם, אני לא יודע אם הוא נשך לעצמו את היד או לא, אנחנו מדברים על קרמי. אני לא יודע אם הוא נשך לעצמו את היד. זה לא היו הזיקים שלו בכלל, הרי. זה לא היו הזיקים של המשטרה, זה היו הזיקים של... אבל יותר מדי דברים יוצאים משם של המצאות, סיפורים ופייק. יש רשת שלמה של פייק, פשוט מדהים איך כן. הם עובדים, אבל שוב אני חוזר ואומר שפטל וציפורי, זה לא עושה שום רושם על המצביע בבית. ההפך, ההפך. בדיוק, ימניים, או כאלה מתנדנדים, כמו... או כאלה אומרים רגע, זה מה שמתבשל לנו פה. כמו שההפיכה השלטונית נגד נתניהו, בדמות כתב אישום, חסר תקדים, ומופרך מהמילה הראשונה עד המילה האחרונה שבו, כשם שזה לא רק שלא הפריע לנתניהו בבחירות, אלא הביא לניצחון הגדול ביותר שהוא זכה מתוך 8 מערכות בחירות שהוא התמודד בהם, ככה כל הרמייה הזאת שנחשפת, והיום אתה לא יכול להעביר רמייה כזאת מבלי שהיא תחשף ברשתות החברתיות, היא רק מקרבת את הקץ של כל אגפי הספסוף הזה, שהרמייה זוהי דרכו. למה? כי מי שלא צודק חייב לרמות. לא עובד אחרת. כנראה לא עובד לא אחרת. טוב, יש כאן תגובות בעניין הזה. אמיר דורון כהן הכותב, אני מרחם על השוטרים העיקרים שצריכים להתחכך עם הפרובוקציות הללו. ביום חמישי במחאה שם ראיתי פתאום קבוצה של שוטרים רצים רצים רצים, וצילמתי, תיידתי, יש את זה בשידור חי, עשיתי את זה בפייסבוק 0404, רואים את השמאל שם, היה קומץ ממש קטן, אולי 150 איש, אבל תקפו את השוטרים. מדהים. תקפו אותם, דחיפות וסתירות, ושוטר אחד עם דם. הם מסתובבים שם עם מצלמת גוף? השוטרים? כן. חלקם. אז בבקשה, שיצלמו את זה, המשטרה חייבת לצלם את זה. זה גם שהם אמרו בעניין השוטר, שלכאורה תקף. הם אמרו, היה לפני זה, ויש לנו את כל החומר, ואנחנו נציג אותו. הם לא רוצים כנראה לשרוף את זה עכשיו תקשורתית. או שהפרקליטות עוצרת אותם. אני אומר לך שוב, לא הוגן להתגולל בכל מיני, הייתי אומר, פשלות שהמשטרה עושה, הרבה פעמים לא הוגן להתגולל על המשטרה, משום שמי שעומד מאחורי ההתנהלות הבלתי אפשרית של המשטרה, זה הפרקליטות. כן, טוב, צריך... ובמיוחד בהפגנות. כן, צריך... במיוחד בהפגנות. צריך לומר שההפגנות האלה, המשטרה, אני חושב שמה שעשתה היום, ממש בסיום, שהיא שלחה הודעה לתקשורת, והראתה, את ה... טוב, אנחנו שומעים פה, יש התייחסות. אבל... הנה, יש... זה יופי. אבל המצלמה פה, אתה מדבר שם, לא רואים אותך. הספסוף שמאלני מזוהם. בשורה התחתונה, המשטרה היום הוציאה הודעה שהראתה את הכללות, מה שהם עושים כאן. הראתה, וזו פעם ראשונה שמשטרת ישראל הראתה בהודעה. אתה הבובה של הנייה. אל תגיב, הם לא שווים את זה. לא שווים את זה. זהו, עם הרקע הזה, איזה כיף שהם באו.
עוד קצת באו כל הקריים מיניסטר למיניהם. חברים, אנחנו עד לכאן באולפן הפתוח, רוצים לעבור אליכם למבזק החדשות.